הבן המתוק שלנו, שאנחנו מתגעגעים אליו עמוקות, השאיר לנו מילים שאומרות אהבה ואמונה, מילים שנולדו מאהבה ואמונה. בן דיבר על עצמו, אין סיסמאות במילים שלו, אין מסר לאומה, אין קריאה לציבור. הוא דיבר על עצמו, הוא כתב את מה שהוא הרגיש, ולכן גם אני אלך בדרכו ואומר לכם מה אני מתכוונת לעשות, וכל אחת ואחד יחליטו פה לגבי עצמם. אני בוחרת למלא את המרחב הציבורי במילים טובות, מילים חיוביות. אם אשמע או אקרא דיבור חיובי, אחזק אותו ככל שאוכל. אם אשמע דיבור מחליש, מקטע, משסע, אביע את דעתי על כך ואוקיע, לא את האדם, את המילים. אני מאמינה שדיבור חיובי ורוח חיובית ירתמו את ההנהגה שלנו לנהוג כמונו, כמוני. אם יצטרפו אליי נוספים, זה יהיה כמונו, אבל אני מדברת על עצמי. זאת תהיה הרוח הישראלית. אני מאמינה ברוח הישראלית, שתמשיך לפעום ביופייה כל עוד אני אטעין אותה, בכוח שנובע ממני. זאת חתיכת עבודה, אבל אני מחויבת. אני מאמינה שאם אפעל מתוך האמונה בטוב, האמונה בטוב לא תהיה סיסמה, היא תהיה אמת. אני מאמינה שכל אחת ואחד מאיתנו יכולים לעשות שינוי, העניין הוא שצריך לעשות. אני מאמינה שהשורשיות הזאת והאמת הזאת תתפוס תאוצה ותצבור כוח, שימלא את המרחב שלנו באנשים ונשים שמאמינים בטוב. וככה ביחד נאמין, וככה ביחד ננצח. לסיפור שלנו יהיה סוף טוב. אני מאמינה בזה באמונה שלמה. ותודה שהקשבתם. תודה.